מה קורה חברים? אולי אתם לא רואים אותנו בגלל השם שיש פה. אני רוצה להגיד שאני וחבר שלי פה, אתם אולי ראיתם אותו בסרטון, אבל הוא כבר, כבר חבר של הרבה זמן. בואו נעשה ככה, אוקיי? אני רוצה שאתם תגידו לי מה אתם רוצים שנעלה לסרטונים שלנו, מה עולה לכם לזה. מה שאתם רוצים שאנחנו נעשה, אוקיי? אנחנו עושים. מה אתה אומר, עומר? יאללה, סבבה, יאללה, בסדר, יאללה. חבר'ה, תחשבו על רעיונות, מה שאתם רוצים, אולי תשאלו אותנו, מה עשיתם שהייתם קטנים, מה אהבתם לעשות? נגיד אתם יכולים לאתגר אותנו באתגר 27. גם אתם יכולים לעשות לנו אתגרים. נגיד אתגר 24 שעות בלי לשון. זה טוב, אני לא יודע עד כדי ככה כמה זה טוב. עכשיו תקשיב, אוקיי? תזכרו, תחשבו על רעיונות ותגידו יאללה, ביי חבר'ה. עומר, יש לך משהו להגיד? יאללה, עומר, יאללה. ואל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לשים לייק לסרטון, להגיב בתגובות. מה אתם רוצים שנעשה בסרטון הבא? יאללה ביי חבר'ה! יאללה ביי.